בשביל הבלך עד הוא ברזיל אם את זה בזה שרציף טוב בקרק מיוחדה בואו נעמל ואת כל הלב ניתן אנשים פה בגן ונאמר תודוקים עד הוא ברזיל כי אנחנו פה בשביל הבלך עד הוא ברזיל אם את זה בזה שרציף טוב בקרק מיוחדה בואו נעמל ואת כל הלב ניתן Shipo de que me mando de ven a tu casa Shipo de que me mando de ven a tu casa Shipo de que me mando de ven a tu casa